נעמי, מה זה הגשם הזה? מה זה, יש גשם? וואו! מה זה, נעמי? מה זה, גשם? מה זה, נעמי? גשם ראשון? היורה, נכון? היורה. היורה, היא אמרה. יורה. זה? נכון. איפה העצים? איפה העצים? איפה העצים? איפה? או! או! מזג אוויר הקר הזה עושה לך כל הזמן לשבת בבתי קפה עם אפפלשטרודל וקפה ואפפלשטרודל וקפה ואולי איזה בלינצ'ס ואז לעבור ואז לאכול שניץ. כאילו ככה עושה לי המזג אוויר הזה. נעמי, את מסכימה?